שלום חברים, הפעם ניתן טיפ מה אתה יכול לעשות כדי שיבינו אותך אנשים אחרים יותר טוב. לפעמים אתה אומר משהו ולא מבינים אותך. אתה רוצה שיבינו אותך יותר טוב, מה אתה צריך לעשות? והתשובה היא כזאת. תשתדל לדבר פחות במילים שהמוח של הבן אדם השני צריך להתאמץ כדי להבין אותן. מה זאת אומרת? לדוגמה, אתה מפתח שיחה עם בן אדם. המושגים שאתה משתמש בשיחה, האם ועד כמה זה מושגים שהוא מכיר את המושגים האלה? ככל שהוא מכיר יותר טוב את המושגים האלה, יש יותר סיכוי שהוא יבין אותך. לפעמים אתה משתמש במילים נרדפות. יש נגיד משהו ואתה משתמש במילה נרדפת. אז אולי אם תשתמש, אתה יכול לבחור לאותו דבר כמה מילים. השאלה היא האם אתה משתמש במילה שהוא מכיר או אתה משתמש במילה נרדפת. זאת אומרת, כמה הוא צריך להתאמץ כדי להבין אותך. זה דוגמה. דבר נוסף, כמה אתה משתמש במטאפורות? האם אתה מסביר את הדברים בצורה ישירה או שאתה משתמש בכל מיני דימויים ובכל מיני מטאפורות? ככל שאתה משתמש יותר במטאפורות, יש פחות סיכוי שלא יבינו אותך, יש פחות סיכוי שיבינו אותך ויותר סיכוי שלא יבינו אותך. דבר נוסף, האם ועד כמה אתה משתמש ברפרנסים? מה זאת אומרת ברפרנסים? לדוגמה, אתה אומר למישהו, דיברתי עם משה והוא אמר לי בוקר טוב. שימו לב, דיברתי עם משה והוא אמר לי בוקר טוב, אוקיי? המילה והוא, מי זה הוא? הוא זה משה, נכון? אז איזה משפט למוח יותר קל להבין? דיברתי עם משה והוא אמר לי בוקר טוב, או דיברתי עם משה ומשה אמר לי בוקר טוב. איפה המוח פחות מתאמץ? עמידה, דיברתי עם משה ומשה אמר לי בוקר טוב. אתה אומר והוא, מי זה הוא? עכשיו שימו לב ליותר מסובך. דיברתי עם משה שניפגש בים. נפגשנו בים ואז פגשנו את ראובן. ואז הוא אמר לי ש... מי זה הוא? משה או ראובן, על מי אתה מדבר? עכשיו, אתה יודע למי אתה מדבר, אבל מי ששומע אותך לא יודע על מי אתה מדבר. אתה אומר נגיד, הוא, אבל יש פה כמה אנשים בשיחה, על מי אתה מתכוון? עכשיו, דבר נוסף, עדיף שתגיד את השם של הבן אדם. אל תגיד והוא. גם אם יש רק בן אדם אחד, כי המוח כל הזמן צריך להתאמץ, לעשות, זה נקרא פוינטר, רפרנס, אוקיי? הוא, הכוונה משה, זה, הכוונה זה, בסדר? למרות שלפעמים גם השם של הבן אדם לא חשוב, אבל בהנחה אבל תהיו מודעים לזה שהבן אדם, אם הוא צריך להתאמץ להבין מי זה הוא, מה זה אז, מה זה כאשר, הוא מתאמץ יותר, הוא מבין אותך פחות. בוא ניתן הדוגמה. אתה אומר למישהו, נגיד, מה שאמרת לי, אני לא מסכים איתך. נגיד, הבן אדם השני אמר לך דבר אחד, הוא אמר לך שני דברים, הוא אמר לך רעיון שמורכב, הוא אמר לך משפט עם 5 מילים, מה הוא אמר לך? שאתה אומר לו, אני לא מסכים עם מה שאמרת, או אני לא מסכים עם זה. מה זה זה? מי זה זה? אני לא מסכים עם זה שאמרת ככה וככה וככה, או זה שאמרת ככה וככה, אני לא מסכים עם זה. תגיד על מה אתה מדבר, תסביר למה אתה מתכוון. אנשים, אם אנחנו ניקח את מה שהם מדברים, ונרשום על נייר מה הוא אמר, מה דיברת? המשפטים שלך ניתן לפרש אותם בהמון צורות. המילה זה, אז, שם. על מה אתה מדבר? הוא, הם. על מה אתה מתכוון? אתה צריך להסביר למה אתה מתכוון. עכשיו, בעולם אידיאלי, בעולם אידיאלי הניסוח הנכון הוא שמהניסוח שלך יהיה ניתן להבין למה אתה מתייחס גם בלי שיודעים מה היה קודם. לדוגמה, נגיד, הלכתי לים וראיתי את משה, ומשה אמר לי ככה וככה. אז המילים ומשה אמר לי ככה וככה, אנחנו יודעים על מי מדובר. גם בלי ששמענו, הלכתי לים וראיתי את משה. אבל אם אתה אומר, הלכתי לים וראיתי את משה, והוא אמר לי ככה וככה, אז אם אנחנו לא נשמע את המשפט הקודם, אם שכחנו אותו, אם הבן אדם השני עייף, לא מרוכז, לא יודע מה, הוא כבר לא יודע על מי אתה מדבר. זאת אומרת, השאלה היא, האם מתוך מה שאתה אומר, ניתן להסיק מה קרה לפני כן? לדוגמה, מה שאמרת לי שכל הערבים בוגדים,
אני לא מסכים עם זה. או, מה שאמרת לי, אני לא מסכים עם זה. איפה ניתן להבין מה נאמר קודם? המשפט הראשון. אז המוח פחות מתאמץ. עכשיו, כמובן שאתה יכול לדבר עם אנשים גם בראשי תיבות, גם בשפת הבית, אתה יכול לדבר עם אנשים איך שבא לך. אבל תשימו לב, כאשר לא מבינים אתכם, או כאשר אתם רוצים שיבינו אתכם יותר טוב, תדברו משפטים יותר מלאים. משפטים מלאים. לא להשתמש במילים שהם תואר השם, תואר הפועל. לא יודע איך קוראים לזה, אבל יש לזה כנראה איזה שם מסוים. מילים שמתייחסות לאיזה מישהו, אבל לא אומרות מי המישהו הזה. אתה מתייחס לאיזה אירוע, אבל אתה אומר זה, אז, ההוא. כל מיני כאלה. אבל על מי אתה מדבר? למה המוח כל הזמן, המוח של השומע כל הזמן צריך להתאמץ? רגע, שהוא אומר הוא, ואז היא אמרה לי, ואז בגלל שזה קרה, מה קרה? מי קרה? בגלל שהיא בגדה בי, לא בגלל שזה קרה. אשתי בגדה בי, ואז בגלל שזה קרה. אשתי בגדה בי, ואז בגלל שהיא בגדה בי, אז... תראו, אשתי בגדה בי עם השכן, ואז בגלל שזה קרה, התגרשתי. רגע, לא הבנתי, בגלל שהיא בגדה בך, או בגלל שזה עם השכן? מה זה בגלל שזה קרה? זאת אומרת, זה, על מה אתה מדבר? בגלל שהיא בגדה בך? בגלל שזה קרה עם השכן? אני לא יודע על מה אתה מדבר. יש לזה כמה פירושים אפשריים. אם אתה אומר, אשתי בגדה בי עם השכן, ובגלל שהיא בגדה בי עם השכן, אתה גם מדגיש, בגלל שזה היה עם השכן, לכן. או בגלל שהיא בגדה בי, לכן. אז מבינים על מה דיברת. אבל אם אתה אומר... ובגלל זה, מי זה זה? על מה אתה מדבר? המשפט הקודם שאמרת יש לו כמה היבטים, כמה הקשרים, על מה אתה מדבר? תסביר מה אתה אומר. אפשר להיכנס לאתר ולכתוב איך לגרום לאנשים להבין אותך, תקשורת בין אישית, הבאה בעל פה, הבאה בכתב, יכולות הבאה, ולדעת יותר טוב איך לנסח משפטים, איך לסגן למשפטים, וכל מיני כאלה ולקבל מדע נוסף ו... תחשבו על זה, שיהיה בהצלחה.